והפעם בתוכניתנו עוד משהו שכדאי לדעת על נפט. במציאות של היום אנחנו תלויים בנפט, והרבה נפט, לעוד עשרות רבות של שנים. וכיצד אנו משיגים את הנפט? אנחנו מבזבזים מיליארדי דולרים כדי לייבא נפט. אנחנו משלמים יותר מיסים כדי לממן זאת. בואו ואגלה לכם סוד. חלק ניכר מהכסף שלנו מגיע בסוף למדינות ש, איך לומר, לא בדיוק אוהדות אותנו. אבל מסתבר שמתחת לרגליים שלנו יש נפט בכמות עצומה. אני מכריז בזאת על מציאת נפט בכמות עצומה. אנחנו יושבים על מצבור נפט מהגדולים בעולם. מצבור בעל פוטנציאל לספק את כל הדלק שאנו צריכים לתחבורה לעשרות שנים. לא מאמינים? בואו נזכר מה זה נפט. במשך עשרות ומאות מיליוני שנים, אין ספור עצות ים מצויות ועוד יצורים ימיים שונים נדחסו תחת מאות ואלפי מטרים של חול ואבנים. העצות שהיו בעומקים של 3 קילומטרים ובטמפרטורה של עד 150 מעלות, שינו מצב צבירה ממאובן לנוזל והפכו לטיפת נפט. ומה עם העצות שהיו למעלה יותר? מסתבר שאלה שנמצאות בעומקים של 300 עד 400 מטרים הפכו לנפט, אבל מוצק. או מה שנקרא פצלי נפט. ומאגר של פצלי נפט כאלו, איכותיים במיוחד, נמצא ממש כאן אצלנו בשפלת יהודה. מאגר שמכיל כ-150 מיליארד חביות נפט. אני מכריז בזאת על מאגר של כ-150 מיליארד חביות נפט. וכדי להפוך את פצלי הנפט המוצקים לנפט נוזלי אותו ניתן לשאוב לחביות, צריך לקדוח עד לפצלי הנפט, לחמם אותם באופן מבוקר, וזהו, הנפט שלנו הפך לנוזל. קדימה, בואו נצא לקדוח. רגע, לאט לאט, בואו נעשה את זה כמו שצריך. נתחיל בפיילוט קטן שקורה מתחת לפני הקרקע. מה? זה הכל? חברת IEI קיבלה ממדינת ישראל רישיון לחיפוש והפקת נפט מפצלי נפט. במסגרתו תערוך חברת IEI פיילוט בו היא מחויבת להוכיח יכולת טכנולוגית מתאימה, היעדר פגיעה בסביבה וכדאיות כלכלית לשימוש בפצלי נפט. הפיילוט הסתיים אחרי הפקת כ-500 חביות. ולאחר גמר הפיילוט התוצרים ייבחנו. ההשפעות על האקוויפר, האוויר והקרקע יימדדו. ואז, ורק אז, אפשר להמשיך לשלבים הבאים. מחקרים גיאולוגיים קובעים חד משמעית כי שכבת מי התהום, האקוויפר, מבודדת משכבת פצלי הנפט באמצעות מספר שכבות אטומות בעובי של כ-200 מטרים, מה שמונע אפשרות לזיהום. בנוסף, החימום התת-קרקעי אינו מסוכן לקרקע כי הוא מתבצע בעומק של מאות מטרים. מעבר לכך, במעבדות אוניברסיטת בן גוריון נבדקו היבטים של חוזק הסלע, עמידות בלחצים בטמפרטורות, נקבוביות, אטימות השכבות מלמטה ומעל ואיחוד דלקים. ועכשיו צריך בדיקה מבוקרת בשטח שתראה האם הטכנולוגיה ישימה בארץ. ואם הפיילוט יצליח, מדינת ישראל תגיע לראשונה לעצמאות אנרגטית. הכנסות המדינה יגדלו משמעותית מתמלוגים. מחירי הדלק ומיסים, ובאופן עקיף מחירי כמעט כל המוצרים ירדו. והכי חשוב, נבטיח עצמאות אנרגטית לישראל. ובכל מקרה, בסוף הפקת הנפט, השטח יחזור למצבו המקורי. אז מה עושים עכשיו? עושים!